מה שהכי חשוב, אבל הכי חשוב, זה לא לבלבל את הציבור. לא אנחנו אמרנו, אמר את זה יאיר לפיד, שלא מפסיק בימים האחרונים לבלבל אותנו. מיד גם נגיע לסיפור מדהים מהיום, כיצד סיכה אחת של כיפה הצליחה לפוצץ בלון, עוד בלון מבלוניו של לפיד, אבל נתחיל עם הדבר הכי חשוב, כבר אמרנו, הכי חשוב זה לא לבלבל את הציבור. בסוף השבוע חשף העיתונאי חיים לוינסון בארץ, כי לפיד ביקש ממשרד האוצר לגבש חוות דעת על חוק שייטיב עם ידידו מילצ'ן, כשבמשרד התנגדו, כינסה היועצת של לפיד בזמנו דיון, לפני שבועיים כתב לפיד ששלל את היוזמה כשכיהן כשר אוצר, ובזה זה נגמר. מבולבלים זה בסדר, גם אנחנו, אז הנה דקה וחצי שאולי, אולי, יעשו לנו סדר, שני רעיונות ולפיד אחד. אני עבדתי לפני 22 שנה אצל מילצ'ן, ועדיין הלכנו למשרד המשפטים, היה הסדר ניגוד עניינים, עשינו הכל מסודר. הלכתי, הוסבר שניגוד עניינים זה 5 שנים אחורה. אני עבדתי אצל מילצ'ן לפני 22 שנה. לא, אמר לפיד, שאלון שלום, שאלון קורות החיים, שהוא קודם להסדר ניגוד העניינים, לא מדבר על 5 השנים האחרונות, ואומר משרד האוצר, בתיאום עם משרד המשפטים, לא הזכרת את מילצ'ן גם בשאלון הזה? אני, מפני שהוסבר לי על מה צריך למלא את הניגוד, ואני גם מילאתי את הניגוד, זה לא ניגוד, זה שאלון קורות חיים. אני מודה שזו הפעם הראשונה שנזכרתי שאכן היה סיפור כזה. זה לא, זה מתוך 1,500 הדברים שמטפל בהם שר אוצר בכל יום נתון. כמובן שזה לא משהו שאתה, זה לא היה דבר מרכזי. בא מישהו, שאל משהו, ביקש בקשה, אמרתי לא יקום ולא יהיה, והמשכתי בדרכי. לא אמרת מיד לא, ביקשת להכין חוות דעת, זה בדיוק העניין. למה ביקשת להכין חוות דעת? זאת אומרת שלא גלגלת אותו מיד מהמדרגות. בוודאי שכן, אבל עשיתי זה כשאני מגובה מחוות דעת. בוא ננקה אחת ולתמיד את האורווה הזאת. מה מערכת יחסי עם ארנון מילצ'ן? תראי, לא דיברתי איתו כבר הרבה מאוד מאוד. מה זה הרבה מאוד? יש בטח שנתיים, שלוש, ארבע, עשרים. אני לא אמרתי אף פעם, אני לא חבר שלו. נכון. אמרתי, אני חבר שלו. יש לי חברים הרבה יותר קרובים והרבה יותר טובים, אבל אני חבר שלו. עבדתי איתו לפני הרבה מאוד שנים, הוא מבוגר ממני ביותר מ-20 שנה, ומה שהכי חשוב, לא לבלבל את הציבור. לא לבלבל את הציבור. לא לבלבל את הציבור. לא לבלבל את הציבור, הכי חשוב. זה לפיד בסוף השבוע, אבל באמת, באמת שחבל להתעכב על זה, כי היום יום חדש וגם שבוע חדש, והנה לפיד מריח את הבחירות, הוא מתייצב היום בתחנת הרכבת בתל אביב למסור הצהרה בעניין משבר חוק הגיוס. שימו לב לברנש החרדי שעומד שם לצידו של לפיד. החוק הזה הוא עלבון לחיילי צה"ל, הוא עלבון למדינת ישראל, והוא עלבון לתורת ישראל. בשום מקום בתורת ישראל לא כתוב שמותר לשלוח אחרים להרג בשבילך. החרדים פשוט מנצלים את חולשתו של נתניהו בגלל החקירות כדי לדרוס את הציבור החילוני, הדתי והמסורתי במדינת ישראל. לא במקרה סימנו את הכיפה על ראשו של החרדי והחולצה השחורה ששם מבצבצת מתחת לחולצתו הלבנה. אני חושב שאפשר להגיד בלב שלם שמקום המדינה לא היה פוליטיקאי שזלזל באינטליגנציה של הציבור יותר מיאיר לפיד, כתב היום גל קמלמאחר בטוויטר. הבחור מצד ימין חרדי, כמו שאני אסטרונאוט. לחרדים אין סיכה על הכיפה השחורה, והם לא לובשים חולצות שחורות, אולי זאת חולצה של יש עתיד, מתחת למקופטרת הלבנה, הלכתי להקיא. אל תישארו במתח, מתברר שמדובר בפעיל של תנועת יש עתיד. הנה הוא כאן עם יושב ראש התנועה, ויקי אדמקר כתב וואלה, מסכם לנו את זה מדויק ויפה. תראו איזה מהפך של חזרה בתשובה עוברים התומכים של יאיר לפיד. ביש עתיד טענו בתגובה שמדובר בפעיל שהתחפש כאות מחאה על דעת עצמו, כלומר החרדי, הפעיל התחפש, לא לפיד. אבל אצל לפיד, סיפור עודף סיפור, ואחר הצהריים כבר החלו שוב לצוץ שאלות בנוגע לשירותו הצבאי לפני עיתון במחנה, חטיבה 500 של השריון, או נונמם, יש שתי גרסאות, המקור של שתיהן אצל לפיד. אבל אנחנו נעצור כאן, כי הכי חשוב, זה לא לבלבל את הציבור.